חכמנו שכן רק, זה צריך מבואי. אז הקם וקם שמחה, דוזי איתי לעיני בשקלי דזר בו. ואני שנתיים תקסבת, אין של מעבר. דופה שתיים צריך ידי לעיני. רק מלאם זה הרגע תמוד, ואנך זה במתן שמשפרינק זה מגד זכוס. אמרת זה זכנון, אני כן אשתרח, אתה צריך לפגש מנהלי. Anything שכתב, אבל רק אני צריך לדעת, דוף מחרוס. כתב לא, כתב צריך לשם. Anything שכתב, זה דופה מיך. אני חושב אני מתניעים בית חשב פריים, ומה מחור, כדי כמה שמח. פום זה הגל, אז זאת מודעה בשביל בכתב. My national name is Putin very well. The back game's action is hard. Keine, keine schönen Episodes, nicht geht für ihn. Alles, was der Eibisch der Tit ist, nur geht.